הלכות ברכות פרק י. כותב הרמב״ם בהלכה ב', וכן הרואה את חברו לאחר 30 יום מברך שהחיינו, ואם ראהו לאחר 12 חודש מברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם מחיי המתים. הגאון הקדוש רבי אברהם דוד וורמן, הרב מבוצ'וץ', זכר צדיק לברכה, מביא בחיבורו אשל אברהם על שולחן ערוך אור החיים סימן רשכ"ה: שמעתי בשם הרב הקדוש הרב רב שמלקה מניקלשבורג, זכר צדיק לברכה, שכאשר נפגשים שני יהודים באהבה זה עם זה, מהדיבור, מהראייה, נוצר מלאך קדוש, והקיום של המלאך הנולד מכך הוא עד 12 חודש. לאחר 12 חודש נחסרת לו למלאך החיות. כאשר הם נפגשים שוב, אותם יהודים, ומתראים זה עם זה, מתחדשת החיות למלאך. לכן הרואה את חברו לאחר 12 חודש מברך ברכת מחיי המתים. וכך מבאר הרב מבוצ'וץ' את דברי הפסוק שאמר המלאך לאברהם אבינו עליו השלום: שוב אשוב אליך כעת חיה. כלומר, בתוך 12 חודש. על זה הוא אומר כעת חיה, בשעה שאני המלאך עדיין תהיה לי החיות. בהלכה ג' כותב הרמב"ן: שמע שמועה טובה, מברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם הטוב והמיטיב. שמע שמועה רעה, מברך ברוך דיין האמת. וחייב אדם לברך על הרעה בטובת נפש, כדרך שמברך על הטובה בשמחה, שנאמר ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. ובכלל אהבה זו היתרה שנצטווינו בה, שאפילו בעת שיצר לו יודה וישבח בשמחה. אומר היה הגאון רבי שמואל דיוזידה: להשם הישועה על עמך ברכתך סלע. להשם הישועה, רק השם יודע מהי הישועה האמיתית, מה טוב לנו באמת. לכן על עמך, אנחנו עמו, ברכתך סלע, תמיד אנחנו צריכים לברך אותו ולהודות, בין בטובה ובין ברעה. לשון המשנה הוא, חייב אדם לברך על הטובה כשם שמברך על הרעה. אומר היה הרב הקדוש רבי שמחה בוני מפשיסחה, זכר צדיק לברכה, כשם שמברך, כששואלים אדם מה נשמע, הוא משיב ברוך השם. אבל אפשר לשמוע לפי הניגון, לפי נעימת הדברים, מה מצבו באותה שעה. לזאת אמרו חכמינו זכרונם לברכה: כשם שמברך על הטובה, אותו ברוך השם עליז ומתנגן מלא שמחה, שאתה אומר כשטוב לך, כך תאמר גם כשלא טוב לך. הרב הקדוש רבי ישראל הגר מוויז'ניץ, זכר צדיק לברכה, בעל אהבת ישראל, היה אומר: לאחר קריאת הניסים והנפלאות שבמגילת אסתר, אנו אומרים את תפילת ואתה קדוש. בדיוק כך, לאחר קריאת התוכחה והעונש הנורא שבמגילת איכה, אנחנו גם אומרים את אותה תפילה ואתה קדוש. העולם אומר בדרך צחות, בכל פעם שאנחנו אומרים חייב אדם, אנחנו נשארים בעלי חוב. לא מצליחים להדביק את המדרגה הזו. חייב אדם לברך על הרע כשם שמברך על הטובה. מי יכול לומר שהוא אכן השלים את חובו הזה? מאידך גיסא, ידוע מפורסם המעשה ששאלו תלמידיו של המגיד ממזריץ' את רבם: איך ייתכן לבוא למדרגה כזו, לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה? שלח אותם לתלמידו הגדול הרב רב זושה מאניפולי, זכר צדיק לברכה. תפלא הרב רב זושה, אותי שלח המגיד שתשאלו ממני כזה דבר? הלא מעודי לא טעמתי טעם של רעה. כך סבר בדעתו אותו צדיק שהיה מחוסר כל אני ואביון, שהוא ובני ביתו רעבו וקפאו מקור ימים רבים. כותב הרמב״ם בהלכה זיין: אמרו לו מת אביו וירשתו. מברך בתחילה דיין האמת, ואחר כך הטוב והמתי. התחבטו המפרשים, למה מקדים הרמב״ם לברך דיין האמת לפני הטוב והמתי? הלא על החביב לו מברך אדם קודם,
הקדומה פורענותה לא מקדמינה. בבאר היטב על השולחן ערוך, אור החיים, סימן ריש חב ג', מביא את דברי שאלות ותשובות, הלכות קטנות, של רבי מוישה חגיז, זכר צדיק לברכה. שאכן מדובר דווקא במקרה שבישרו לו קודם כל שמת אביו, ודבר שני בישרו לו שאביו הותיר נכסים. אילו היה סדר ההודעות הפוך, או אפילו אם נתבשר בשני הבשורות בבת אחת, כגון ששני אנשים בישרו לו בבת אחת, זה על מות אביו וזה על הנכסים שהוא יורש, ודאי צריך להקדים הטוב והמיטיב, ורק אחר כך לברך דיין האמת. הגאון רבי אלעזר משה מפינסק, זכר צדיק לברכה, מבאר, שבכל מקרה ברכת דיין האמת קודמת, כי מיתת אביו היא סיבת הירושה, ובהכרח היא קודמת גם אם בישרו הוא בסדר הפוך. עוד סברה הוא כותב, אי אפשר לטעון שברכת הטוב והמיטיב על הירושה חביב לו יותר מבשורת המיטה וברכת דיין האמת, שכן מדינה חייב לקבלינו בשמחה לברך על הרע כשם שמברך על הטובה, הרי שחיבתם בעצם שווה לפניו. כותב הרמב״ם בהלכה י' א', הרואה 600,000 בני אדם כאחד, אם ישראל הן ובארץ ישראל, מברך ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, חכם הרזים. בתור אור החיים סימן ריש חף דלת מובה, אם רואה אפילו אחד שהוא מופלג בחוכמה, יברך חכם הרזים. ויש אומרים שאין בזמן הזה מי שראוי לברך עליו כך. בשעה שכיהן החתם סופר כרב בעיירה דרזניץ, נסע פעם לעיר מטרסדורף ועבר בדרכו דרך העיר הגדולה פרשבורג, בה כיהן אותה שעה הגאון הנודע רבי משולם איגרא זכר צדיק לברכה. החתם סופר עלה לבקר את המרד עטה, את הגאון רבי משולם איגרא, ונפל ספק בדעתו האם עליו לברך ברכת חכם הרזים. התחכם החתם סופר, ומיד בעת ראותו פני הרב החל מרצה לפניו את שאלתו, מדוע הרמב״ם השמיט ולא הביא להלכה את הדין של הרואה אדם אחד שמופלג בחוכמה יברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם חכם הרזים, כשתוך כדי כך הוא אומר את מילות הברכה בשם ומלכות ומכוון על הגאון רבי משולם איגרא. השיב לו רבה של פרשבורג דאז רבי משולם איגרא בתוך כדי דיבור, כידוע הרמב״ם פוסק הלכות הנוהגות בזמננו, או הלכות שיהיו נוהגות לעתיד, הלכתה למשיכה. אבל ברכה זו, סבר הרמב״ם, כאותה דעה שבזמננו אין חכם כזה הראוי לברך עליו כך, ולעתיד, הלא יקוים בנו מה שכתוב, ומלא הארץ דעה את השם כמים לים נכסים. ואז שוב אין מקום לברכה על חכם מופלג יותר מאחרים. עוד כותב הרמב״ם בהלכה י' א', הרואה מחכמי אומות העולם אומר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שנתן מחוכמתו לבשר ודם. חכמי ישראל מברך שנתן מחוכמתו ליריב. מלכי אומות העולם מברך שנתן מכבודו לבשר ודם. מלכי ישראל מברך שנתן מכבודו ליריב. כותב הכהן הגדול, הרב הקדוש רבי שלמה הכהן מרדומסק, זכר צדיק לברכה, בספרו תפארת שלמה. תקנו חכמינו זיכרונם לברכה, כשרואה חכמי ישראל, מחויב להודות לשם יתברך, ברוך שחלק מחוכמתו ליריו. היינו, שישבח וייתן תודה להשם שיש צדיק כזה בדור, שיוכל לשכון בו כבוד השם וחוכמתו לחלקו לעולם. כמו שנשמע כזה מעט כבוד אדוננו מורנו ורבינו הרב הקדוש מלובלין זכותו תגן עלינו, שכל 16 שנים שהיה הרב הקדוש מברדיצ'וב חי לפניו, הנה בכל יום ויום היה מייחד לו שעה אחת להודות ולהלל להשם יתברך אשר שלח לעולם הזה נשמה גדולה וקדושה של הרב הקדוש מברדיצ'וב זכותו תגן עלינו. בהלכה חף דלת כותב הרמב״ם, וביציאתו מבית המדרש אומר, מודה אני לפניך
השם אלוקיי, ששמת חלקי מיושבי בית המדרש, ולא שמת חלקי מיושבי קרנות, שאני משכים והם משכימים. אני משכים לדברי תורה, והם משכימים לדברים בתהילים. אני עמל והם עמלים. אני עמל ומקבל שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר. אני רץ והם רצים. אני רץ לחיי העולם הבא, והם רצים לבאר שחת. ששמת חלקי מיושבי בית המדרש, ולא שמת חלקי מיושבי קרנות, יש כאן לכאורה כפל לשון. פשיטה שאם הוא בבית המדרש, ממילא אינו מיושבי קרנות. אומרים בשמו של הגאון רבי חיים קניאבסקי שליטה, כנראה גם בבית המדרש יש יושבי קרנות. לאחר שאנו מודים על ששמת חלקי מיושבי בית המדרש, עדיין יש להודות שלא שמת חלקי מיושבי קרנות שבבית המדרש. הרב הקדוש רבי יחזקאל מקוזמיר, זכר צדיק לברכה, היה אומר, יושבי קרנות בבית המדרש הם אלו שהם בעלי קרניים, קרנות מלשון קרניים, אלו המנגחים את חבריהם בבית המדרש. יש שפרשו שיש שיושבים בבית המדרש בקרן זווית, אינם מעורבים עם הלומדים. על זו ההודעה, א', שלא ששמת חלקי מיושבי בית המדרש, וב', שלא שמת חלקי מיושבי קרנות, שאני לא יושב בפינה בבית המדרש, אלא אני מעורב טוב בעניינים. יש שפרשו, יושבי קרנות הם אלו הפוסחים על שני הסעיפים. הם יושבים בקרן זווית. הם נוטים פעם לכאן ופעם לכאן. מוצאים חן בעיני כל הדעות והשיטות. על כך ההודעה, שמת חלקי מיושבי בית המדרש לחלוטין, ולא מיושבי קרנות שהם לפעמים בבית המדרש ולפעמים לא. הגאון רבי יהודה צדקה, זכר צדיק לברכה, היה אומר, מי שלומד בבית המדרש מרוויח כל הזמן, אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. יושבי קרנות זה מחליה קרנה, אלו שיושבים רק על הקרן, אוכלים כל הזמן מן הקרן, אוכל ואינו עושה. הם לא משקיעים בדברים נצחיים, בתורה ובמצוות, שמלבד הקרן הם ייתנו להם גם פירות. אני עמל ומקבל שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר. התמיעה מפורסמת. אלו שאינם בבית המדרש לא מקבלים שכר על עמלם, כל בעל מלאכה נוטל שכר על עמלו. אומרים בשמו של הגאון רבי חיים מוולוז'ין, זכר צדיק לברכה, משל למלך שציווה לעבדו הנאמן לספור מטבעות זהב, והוא הודיע המלך לעבדו, כל מה שתספור יהיה נתון לך במתנה. כשסיים העבד לספור, העניק לו המלך את אותם מטבעות שהוא ספר. מלבד זאת העניק לו המלך שכר על עמלו בספירת המטבעות. ציוויתי אותך לספור וספרת, תקבל על זה שכר. הפלא הוא עצום, הלא עבד עבד עבור עצמו. כל המטבעות שהוא מנה עוברים לרשותו. מדוע מגיע לו עוד שכר על עמלו? כך הקדוש ברוך הוא, מלך רב חסד. הוא מצווה אותנו במצוות שהן עצמן השכר שלנו. כל מה שאנו עמלים בתורה ובמצוות, זה עצמו שכרנו, זו טובתנו. ואף אפי כן אנו עמלים עבור עצמנו, מקבלים שכר על עמלנו. כזאת לא תמצא ביושבי קרנות. אם הם עמלים לטובת עצמם, הם לא מקבלים על כך שכר נוסף.